היום אנו מדליקים 6 נרות לזכר 6 מיליון קורבנות שנספו בשואת יהודי אירופה. יחד עמנו נמצאת ניצולת השואה גברת רות באומן. לפני כחודש נפטר אבי צבי טל לבית טסלר, ואני כאן נמצא על מנת לספר את הסיפור המופלא של משפחת טסלר, משפחתו של אבי, תוך דגש על שואה ותקומה. מספר פעמים לאורך המלחמה הנוראית ההיא ניצלו חיי המשפחה. סבי, אבא של אבא, היה מומחה טכנולוגי בתחום הגומי, ופיתח שיטה לעיצוב מגפיים מגומי בחתיכה אחת. טכנולוגיה שנחשבה אז כפריצת דרך, והיום היו מגדירים אותה כסטארט-אפ או כהייטק. בשנת 1937 החליט להקים מפעל בעיר צ'רנוביץ אשר בבוקווינה בצפון רומניה. לצורך כך נדדה משפחתו מכפר הולדתם בנסאוד אשר בטרנסילבניה לבוקווינה. מעבר זה הציל את חייהם מכיוון שהגרמנים שנכנסו לכפר בשנת 1939 עם כיבוש צפון רומניה ואזור טרנסילבניה שלחו את כל היהודים לאושוויץ. 54 מבני משפחתו של אבי נשלחו לאושוויץ ולא חזרו. חיי משפחת אבי ניצלו פעם נוספת מכיוון שמומחיותו של סבי שימשה את מכונת המלחמה של הכוחות השליטים בבוקווינה, גרמנים או רוסים, לסירוגין. פעם נוספת בה ניצלו חיי המשפחה היה כאשר משפחתו של אבי הוזמנה לחתונה של קרובת משפחה שהייתה אמורה להתראיין בעיר אחרת, בעיר קלוז'. סבתי, שהייתה אישה מאוד מאוד אלגנטית, הזמינה מעיל פרווה ובגדים חדשים לכבוד החתונה. אלא שביום הנסיעה לחתונה, המעיל והבגדים לא היו עדיין מוכנים, וסבתי החליטה שהיא לא נוסעת. בשל כך הם ביטלו את נסיעתם לחתונה. מאוחר יותר התברר שהביטול הזה הציל את חייהם, שכן הנאצים נכנסו לעיירה קלוז', מקום החתונה, בלי שום אזהרה מוקדמת ובלי שום הבחנה הובילו את כל היהודים המופתעים והמבולבלים ברכבות למשרפות. בשנת 1943 הרוסים הדפו את הגרמנים מצ'רנוביץ, העיירה אליה המשפחה עקרה, והעבודה במפעל המגפיים של סבי שותקה לחלוטין. הייתה תקופה קשה מאוד של רעב ותנאים קשים ביותר. בנות הברית הפציצו את המקום ללא הפוגה במאות הפצצות ביום ובלילה. מטוסים חגו ללא הרף, והמשפחה שהתה במרתף ליד הבית ולא העזו לצאת. איש לא בא ואיש לא יצא מהבונקר המאולתר. החיים שותקו לחלוטין. האוכל אזל במהרה, ימים שלמים שכבו בבונקר ללא מזון, והכסף הרב שהיה לסבי, כולל כסף זר, זהב ויהלומים, לא היה בכוחו לקנות מזון. יום אחד, באותם בביתם עם דלתות וחלונות מוגפים, פרצו לחצר 5 משאיות צבאיות. הם היו מפוחדים עד מוות, שכן הם לא ידעו אם מדובר בגרמנים או ברוסים. מישהו דפק על החלון עם מקל הליכה שהידית שלו הייתה עשויה מראש שועל ממתכת, וצעק, לפתוח, לפתוח. גובהו של אבי היה בגובה תחילת החלון, והדפיקה עם מקל ראש השועל המוסף, כמה סנטימטרים מהגובה של אבי, הפחידה אותו ושיתקה אותו לחלוטין. בלית ברירה פתח אבי את הדלת, ולפניו עמד קצין רוסי, קטוע רגל, שהושיט את ידו למזוזה ונשק את כף ידו כשהוא משמיע ברוב רגש שמע ישראל. מראהו של הרב סרן היהודי בצבא האדום נחרט בזיכרונו של אבי והיכה בהלם, בעיקר כשסיפר ששמו גרישה, צבי כשמו של אבי. צבי בחר בחצר של ההורים של הסבא והסבתא שתשמש אותו כבסיס, והוא פנה לסבתי ושאל אותה אם יש להם מה לאכול. סבתי כמובן ענתה בשלילה, והוא ציווה על חייליו להוריד שקים של מזון, שקי קמח, שקי תפוחי אדמה וכל טוב. אבי הסתכל על גובהו המרשים של הקצין הרוסי היהודי ועיניו הטובות, וידע שחייהם שוב ניצלו. גרישה, צבי, נכנס לחייהם כמו מלאך מן השמיים. אנשים מתו ברחובות מרעב. קשה היה לתאר במילים את תחושת הרעב, את האנשים שהתהלכו כמו צללים מזי רעב. חלקם נפלו בלי שלאיש היה אכפת והיה בידו להושיע. אבי זכר מראות של אנשים ששכבו ברחובות, ואנשים עברו על פניהם הלאה כאילו אשפה הושלכה הצידה.
לצד ערימות הזבל שנערמו פה ושם. מראות מעין אלו היו מראות שבשגרה. אנשים מתים לצידי הדרך לא עוררו תשומת ליבו חמלתו של איש, וכשאבי סיפר לנו את הסיפור, מיד עלתה המחשבה שהם יכלו להיות מאותם מתים ברחובות. מתים אילולי צבי גרישה, אותו קצין יהודי שהיה המלאך הטוב שהציל את חייהם. עם תום המלחמה החלה משפחתו של אבי את המסע חזרה לנאסאו, לכפר הולדתה. המופלא בסיפור שמשפחתו, משפחת טסלר, הייתה המשפחה היהודית היחידה מכל העיירה שחזרה לכפר אחרי המלחמה הנוראית כמשפחה שלמה, אבא, אמא ושני ילדים. הפרק הבא בסיפור הוא סיפור עלייתם ארצה של אבי ואחותו עם עליית הנוער וגירושם לקפריסין על ידי הבריטים. אבי שהגיע לארץ ללא הוריו הגיעו בתחילת שנות ה-50, עלה עם עליית הנוער, התגייס לאחר 4 שנים ליחידה מובחרת והיה ממקימי שייטת 13. הקים בארץ תעשייה, כמובן גומי, הקיימת עד היום, והוא סמל של תקומה. יהי זכרו ברוך.